אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לאודי נקר, ובעצם אתה רוצה להציג לנו איזושהי סטארט-אפ כזה, איזושהי משהו טכנולוגי שמסייע, נכון? בוא תסביר לנו על מה מדובר. קודם כל, זה המכשיר הזה, קוראים לו ביטי, זה מכשיר שמיועד להחייה בזמן אמת. הוא בעצם נותן לנו משוב, פידבק קולי, כשהמטפל עושה עיסוי יעיל, עיסוי תקין. וזה מה שאנחנו בעצם צריכים היום בהחייה. הדבר המרכזי בהחייה זה לעשות עיסויי לב תקינים. אומרים למגישי עזרה ראשונה, תעשה עיסוי לעומק של 5 סנטימטר. מאיפה הבן אדם יודע שהוא ב5 סנטימטר? ואז מה שרואים, שאנשים במצב אמת מגיעים להחייה, לא עושים כלום, מפחדים משברים בצלעות, עומדים בצד, ובפועל, אם היו עושים את ההחייה בצורה אפקטיבית, אז היינו יכולים לשלש את סיכויי הישרדות של הנפגע. אנחנו מדברים על מצב של דום לב, נכון? כן, מצב של דום לב, ודאי. עכשיו, צוותים רפואיים אפילו, גם הם, שהם מנוסים ועושים החיות כל יום, הם מגיעים לעומק ממוצע של 3.8. הם חלופים, מה זה להגיע לעומק? כן. כמה לחיצה חזקה? אתה בעצם מניח את המכשיר הזה על אמצע בית החזה. יש לנו גם ציור על המכשיר שמראה איך לשים אותו. אני מניח את המכשיר על אמצע בית החזה. עכשיו, כדי שהעיסוי יהיה יעיל, כדי שאני צור לחץ חזק על הלב, אני אזרים חמצן למוח, אמנע נזק מוחי ומוות, אז העיסוי צריך להיות עמוק. המכשיר הזה בעצם, שאני אשים אותו על בית החזה, אני עושה על גביו את העיסוי. כשאני אעשה עיסוי עמוק מספיק, אז הוא יצפצף לי, תן לי פידבק קולי שהעיסוי שלי יעיל, שחמצן זורם בגוף כמו שצריך. ודאי. אז הנה, הכנו פה במקרה, בובת החייאה. שתהיה בריאה, שתהיה בריאה בובה. מעניין אם יש ורציה וטרינרית גם. לא, אחר כך, לא הפיתוח הבא. רגע, אבל זה בעצם מסייע רק למי שכבר יודע איך לעשות את ההחייאה. לא, ממש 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 לא. אז קודם כל אנחנו רואים, המכשיר הזה הוא מאוד קטן, אפשר להניח אותו בכל ערכת עזרה ראשונה בסיסית בבית, וזה גם הרעיון שלו וקהל היעד, זה אנשים בלי ידע. פשוט מניח, תעשה עליו את העיסוי, מאוד פשוט, תעשה נכון, יצפצף לך. זה הכל. אז בואו נראה. אני פשוט מניח את המכשיר על אמצע בית החזה, בהתאם לציור שיש לנו כאן. אני עושה את העיסוי עם שורש כף היד על גבי המכשיר, כמובן שחשוב לפני זה לקרוא למדה, ועכשיו אני אעשה עיסוי. כאשר אני אעשה עיסוי אפקטיבי... אוקיי. ייתן לך סימן שהגעת למקום הנכון. המכשיר מצפצף. כן, אם אני אעשה עכשיו עיסוי חלש, כמו שאתם רואים, לא קורה שום דבר. בעצם... זאת הדרך היחידה שלי. ללמוד את הפעולה שאתה עושה, באלף, כן? אבל מה ההבדל בין המכשירים השונים והצבעים השונים? זה האמת נטו ליופי. זה נטו ליופי. רצינו שהמכשיר בעצם יוריד גם את מקדם הלחץ. לצערנו אנחנו רואים שרוב המקדם... של מי? של המבצע? של המבצע, של המבצע. כי אחד כבר אין לו לחץ. ברכב הזה. לצערנו אנחנו באמת רואים שרוב המקרים שצריך לעשות החייאה זה לאנשים שאנחנו מכירים, חס וחלילה בבית, ואז מקדם הלחץ פה עוד הרבה יותר גדול, ורוב האנשים פשוט לא עושים כלום. המכשיר מעיד לך אם אתה נמצא במקום הנכון גם? לא, על המכשיר, שימי לב, יש לי פה ציור שאומר לי איך להניח אותו. אני מניח אותו פשוט בהתאם לציור, אמצע בית החזה בנקודה הזאת. כשאני אעשה את העיסוי עמוק, הוא מצפצף לי, ואז אני יודע שהעיסוי שלי יעיל, לחצתי על הלב, חמצן זורם בגוף ומגיע למוח. האמת, לפני שבוע היינו בכנס מאוד גדול, הזמינו אותנו לכנס האיגוד הקרדיולוגי הארצי, וראינו קרדיולוגים שבאים מכל העולם, רואים את המכשיר הזה מתלהבים, ומשפט מאוד חזק שככה נחרט לנו, שאחד הקרדיולוגים אומר, הייתי רוצה שלכל מטופל שלי יהיה דבר כזה. הבעיה שאנשים מבינים את המשמעות רק אחרי שקרה להם, והם לא עשו שום דבר. זה פשוט בודק אם אתה עושה את הפעולה נכון, זה הכל. לגמרי, לגמרי. זה לא מוצר יקר, כי תמיד שומעים כל מיני דברים חדשים, ואתה אומר, אני חייב אחד כזה, אבל כמה זה עולה? זה יפה בסלון, זה... לא, אני מחזיק מפתחות, או אתה יודע, איפשהו במדבר. זה החזון שלנו, בעצם החזון הראשון של החברה, היה Save as many lives as we can, ולכן יצרנו את המכשיר הזה, נכון לעכשיו, העלות שלו היא $19 במחיר הקדם, ממש אנחנו אומרים שזה כמו מנה ראשונה במסעדה, זרוק את זה בערכת עזרה ראשונה בבית, חס וחלילה, אם יקרה לך אירוע, שזה יהיה לידך. בעצם המחיר הזה מאפשר לנו למכור את זה לכמה שיותר אנשים, להפיץ את זה לכמה שיותר. בינינו, גם אם הייתי אומר לכם שהמחיר הוא $35, הייתם עדיין אומרים שהוא זול, אמרו לנו הרבה במהלך כל הדרך, תעלו טיפה את המחיר. לא, אנחנו רוצים בסופו של דבר מחיר שכל אחד יוכל לקנות את זה, להפיץ את הבשורה. ראינו התרגשות מארגון הלב האמריקאי. אוקיי, נמכר בחנויות? כן, אפשר לקנות את זה דרך האתר שלנו. המכשיר הגיע בעוד חודש וחצי. כן, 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 לא, רק לדעת. בסדר, הצגנו את זה. אנחנו רוצים להגיד...